Nous sommes dans le monde des fleurs. Il est très bien. כל הגולס יכון אל ביס המשיח, כל גולס, וכל מצווה שיהודי עושה, מסייני ודסייני, כל הגילוי, תור למסייני תמיד משמען גולס. אבל גיטס קיסלר זה תכנה מאוד מרכזי, לא סתם עוד דבר. כל עיר של ביס המשיח וניגל כל הבעיה. זה התגל גיטס קיסלר, זה הנקודה של הגולה. זה לא עוד דבר, עוד דבר. כל דבר טוב שהוא יעשה מחר ביס המשך. פה מדברים על יום שעוז יסגלה מעין הגיל הסידה. אין עוד כזה יום. אין כזה חג. זה חג החגים, כיפור הנקודה. מה זה כל התורים מיסה? כל התורים מיסה אחרון על ביס המשך. בשביל זה כל הבריאה. דיר בתחתו ימי, יהיה לא עושה לווה. מתחת של כל הבריאה, ראי שבולקים לשמוע המסורס, לא ימלקים יויר, מה זה יויר? יהיה אויר של מלך המשיח, זה תחת של כל הבריאה. כדאי להגיע לזה, צריך לעבור כל הגולס. תלקח ניברי מתחרוסוי. באוילם תופסים את זה ככה, יש כמו חברת עולם, יש הרבה צורס, יש חמאס, ויש חיזבאללה, ויש עיראק, ויש כל הצורס יש. חוץ מהרבה בעיות שיש, המשיח צריך לבוא לפתור כל הבעיות. לא בגלל שיש בעיות, צריך משיח לבוא. בגלל שמשיח צריך לבוא, יש בעיות. זה בלי כפוך. לא בגלל שיש גולס, צריך גולה. בגלל שיש גולה, צריך גולס. בוא חברה טועה, למה שביס את המשיח, זה תחל שכל בריאה. כדאי להגיע לזה, צריך קוראים את הבירורים, מדיר בתחתוידים, וכל מה שאנחנו עוברים. אבל זה הכל הכל לביס את המשיח. זה המטורה. עכשיו, יתס כיסלם, זה תכנה הכי מרכזית. פה יתחיל לעיר אור של מלך המשיח.